בואו נראה תמונת היום שלנו. אנחנו כאן עושים מאמץ קשה מאוד. אני מבין שהציפייה הייתה, כפי שהייתה גם אצלי, שנוכל להוציא את כולם באמצעות המדינה השלישית. אבל מן הרגע שהדבר הזה אינו עומד על הפרק, אנחנו עושים את הדבר הטוב ביותר שניתן לעשות, בהסכם חסר תקדים, וגם במאמץ תקציבי וארגוני אדיר. להוציא את האנשים, לפזר את היתרה, לשקם את דרום תל אביב. כבר כמה שבועות שאנחנו בתוכנו שומרים את זה, קיבלנו את הידיעה שהמדינה השלישית לא עמדה בלחצים, ואני מבין אותם, אני לא דן אותם. לא עמדו בלחצים. ובתוך המדינה שלהם, מחוץ המדינה שלהם, והם הבהירו לנו וגם הם התראיינו בתקשורת שהם לא מסכימים, הם רק מי שבא מרצון. רק מי שבא מרצון, יש היגיון בהסכם הזה, עירית. בעצם ראש הממשלה והשר הפנים אומרים, חברים, רואנדה מסרבת להסכם שהיה אמור, במסגרתו הייתה אמורה לקלוט את המסתננים. נותרנו עם את החצית, אפילו לא חצית אהבתנו בידינו, וזה הפתרון היחידי שהצלחנו להגיע. מקובל עלייך הטיעון הזה? תראה, אחרי שכל הסוסים בורחים מן האורווה, אז אין ברירה אלא לראות איזה חמור פנוי בשטח. ואז אתה אומר, אוקיי, רק זה העניין הוא שזה עדיין חמור. אנחנו באים מאוחר מדי גם לדיון הזה. אני אגב לא רואה את הסיפור הזה בתור העניין של כמה יישארו וכמה יגורשו, למרות שגם זה חשוב. אלא באיזה סוג של קרסום מתמיד שנמשך לאורך שנים, הגיע ל-CO באמת בפרישה של המדינה השלישית, של בוא נאמר של כמה ממשלות שלא הצליחו לבצע את מדיניות ההגירה של ישראל. מדיניות ההגירה של ישראל היא אגב חוק השבות, ועכשיו אנחנו עומדים בפני הפתרון הזה. אז בתנאים הקיימים, אתה יודע, לא, אני זורק לך, אני אסכים. אל תזרמי איתי סתם, צריך להגיד את האמת, ואנשים צפים. לא, אני פחד נראה שתצבן עליי. הנה, אני רואה אותו, יותם מתחמם על הקווים. ניתן לו קודם לפני שנעבור אליך. יותם, אתה מתחמם על הקווים, אתה רותח, ואני רואה בטוויטר, בפייסבוק, אנשים אומרים, טוב, לא מצביעים ליכוד, הימין, זהו. אתה מצביע לגבי? אני לא רץ לכתוב למי אני מצביע, אני הצבעתי ליכוד, ובאופן כללי אני די מבסוט מהבחירה שלי. אבל אני בנושאים האלה לא רץ, לא ישר מתעסק בראש שלי, הולך למי שבעיניי יש לו את הזכות ראשונים בכל מה שקשור לנושא הזה, וזה תושבי דרום תל אביב. שמעתי על ההסדר, הרמתי טלפון לבחורה אחת, קוראים לה שפי פז, ושאלתי אותה שאלה פשוטה, טוב או רע ליהודים, אוקיי? אמרה לי, רע מאוד ליהודים, אוקיי? ועליהם אני סומך הרבה יותר ממה שאני סומך על כל מיני אנשים. למה רע ליהודים? רע ליהודים מכל מיני סיבות, אני, אתה יודע, אף אחד לא יודע מתי יגורשו ה-16,000 האלה שמדברים עליהם. מי שאחראי על זה שהם יגורשו זה האום, למיטב זיכרוני, לא בדיוק איזה גוף אהוב, לא במהדורה הזאת, לא אצל לא, אף ברור, אחד. לא, ברור, הכל ידוע, השאלה מה האלטרנטיבה. האלטרנטיבה היא אחת בעיניי לפחות, כן. יעמוד בימין נתניהו, יגיד, ניצחו אותי כרגע. הוא אנחנו, אמר את זה. לא, אבל הוא אמר, הבאתי הסכם טוב יותר. אם זה הסכם טוב יותר ממה שהיה, למה לא הבאת אותו מלכתחילה? פליישמן. תראה, עוד פעם, בינתיים הקטסטרופה, וזאת קטסטרופה. אין מילה אחרת להגיד את זה. כי אתה קולט פה 18,000 מסתננים. זאת קטסטרופה, אוקיי, ועם פוטנציאל הרבה יותר גדול לקטסטרופה. בניגוד לרצון המדינה. בדיוק. בהתאם לזה, ההסכם הזה לפחות בעיניי ממה שאני רואה הוא סביר, אבל יש פה כמה התניות שהן כולם בהתניה אחת, שהממשלה הזאת, זה כולל את נתניהו שהזניח את הנושא 7 שנים, לא של המסתננים, ושל איילת שקד, שרת המשפטים, כי גם אז אחורה כל התירוצים האלה ישמעו לא מי יודע מה, כי עכשיו, אוקיי, בואו תטפלו, הבעיה היא בבג"ץ, לפחות עכשיו תטפלו, וגם הקטסטרופה תבוא אם לא תטופל בג"ץ, כי אין בכלל ספק שבג"ץ גם יאשר להם איחוד משפחות, גם יכריח אותנו לאזרח אותם, גם יכריח אותנו לתת להם את כל הזכויות, ואני גם אומר לך שאם הדבר הזה לא יעצר עכשיו, לי אין ספק שיבוא היום, ולא בעוד הרבה זמן, שבג"ץ ידון בחוק השבות, ואני לא פוסל גם שיפסול אותו. אל שם, בשמאל אני רואה צהלות שמחה ועידות. לא, בשמאל צהלות שמחה, כי זה הכל הפועל מכבי. בוא אני אגיד לך משהו. קודם כל אני אצטט את יוסי אחי מאיר היקר, שכתב היום בפייסבוק, מנחם בגין לא היה חי היום, היה מברך על ההסכם הזה. ב', הסכם מפייניקי, פשרה מצוין, אם כמובן יעמדו בו, פיזור והקצה לדרום תל אביב. אני אגיד לך משפט אחד לדרום תל אביב. דרום תל אביב הייתה כלי משחק. כל אלה שרבו, מצד אחד שרצו מדינה יהודית, ומצד אחד אלה שלא אכפת להם שתהיה פה מדינה יהודית, לא תהיה מדינה יהודית, תושבי דרום תל אביב באמת לא עניינו אותם, ואני אגיד לך, הגבלה לספורט. ניצחה הקבוצה שרצתה יותר. אתה מבין? אני אגיד לך, אני מקבל את מה שאני אומר. שאל אותך יותם.
במקרה... כי לכם זה לא היה כזה חשוב, כי זה לא באמת כזה חשוב. אני אגיד לך משהו. זה הכל. א', היה מאוד מאוד חשוב. אני רק על עצמי, צר עולמי כעולם נמלה, כותב על הדבר הזה מ-2008, והעידו הטורים שאני כותב עליהם, וגם השתתפתי בהפגנות, וגם פלייש משתתף בהפגנות. ארי, זה גם לא יכול להיות חשוב, אם זה מוצג בתור בעיה של שכונה אחת בעיר אחת. אם היו מסתכלים על זה מההתחלה, בתור שאלה של ריבונות. בסדר. בריבונות אין דיון יותר משעמם בתבל, מאשר דיון פילוסופי על ריבונות. אבל פה זה לא יש ריבה, אבל אני רוצה לשאול אותך. 30 אלף איש ששללו לנו את הריבונות. 30 אלף איש הגיעו. שנייה, 30 אלף איש הגיעו. חברים, תכף נגיע לשאלת מה עושים הלאה. אבל 30 אלף איש הגיעו לכיכר רבין, כדי להפגין נגד הגירוש. הגיעו גם כמעט 20 אלף איש בדרום תל אביב. הציבור שלנו... אלן דרשוביץ. הציבור שלנו לא הגיע. איפה הוא היה? מי שעובר על הפיד הימני היום, יודע שאם יתפרסם סקר בחירות, מפלגה בראשות אורלי לוי אבוקסיס עוברת את הליכוד. אוקיי? היום. זה חשב לציין. מצד שני, אתה קורא איזה 10,000 ציוצים של ימנים שמוכתבים ומבצעים, ואז אתה נזכר בהפגנות בצהלה, ואתה אומר, בוא נה, היו 12 איש. איך זה מסתדר? גג 150 אדם איש. הוא מאוד פשוט לדעתי. אנחנו את הזעם שלנו מפנים כלפי האנשים האלה, במקום לבוא להסתכל פנימה, לשרים של... לנבחרי הציבור שלנו, לעיתונאים שלנו, גם נגיד אלה שבתאגיד, שהחליט שקוראים לאנשים האלה מבקשי מקלט, אוקיי, והם שתקו על זה, ובעצם בכל מקום, אין חצי מלחמה בדבר הזה. יש פה מלחמה על הריבונות שלנו, מלחמה על הזהות שלנו, ומלחמה על המדינה הזאת כמדינה יהודית. אם אנחנו לא נתאחד כולנו, ועכשיו, בשביל הקרב הבא, והקרב הזה אפילו לא יסתיים, נכון. זה ייגמר רע מאוד. יש לי משהו כן, שאפשר גם לעשות. גם בתחנה הצבאית, אחת, אני כן, רוצה, אחת... זה גם כן, למעט בכמה תוכניות, אני מניח בתוכנית שלך, וכשאני אבל זה לא שם... כמדיניות. לא, זה לא כ... אבל שוב, ברגע ש... לא, עזבו את הקטע של התקשורת. מי שאחראי לזה, זה גם לא הקרנות ולא המפגינים הקרנות נגד הגירוש, וזה מאוד. עבדו חזק. עבדו, לא, את לא יכולה להסיר מהם אחריות. בסדר, אבל הטענה, אני לא מסירה מהם אחריות, לא מעניינת אותי אחריות שלה. אני מדברת על הממשלה ואתה שאלת מה אפשר לעשות, אז כן. הנה, יש לי איזה פתרון. אחת הדרכים למנוע הסתננות וסוג של הגירה כפויה כזאת, היא לדאוג שזה לא ישתלם למי שכבר נמצא כאן. ובשביל זה אתה לא צריך לאזוק אנשים ולהצניח אותם במסות מעל אריתריה. אם אתה מצר את צעדיהם, יש בעיריית תל אביב שמקצה מיליונים מארנונה שיותם ואני פה וגם ארי משלמים. אני לרמדיים. בשביל גני ילדים ובתי ספר ושבטי צופים. ותנאים אבל את זה המדינה יכלה לעשות בעשור האחרון. אבל המדינה עשתה התכנסה ולא... הם לא מבקשי מקלט והם לא מסתננים, הם מעגלי עבודה. אבל אני... הזמינו אותם להיכנס, פתחו את הגדר. איזה פתחו את הגדר? צריך להזכיר, שוב מחדש. אני אגיד לכם רק דבר אחד, וזה לקח שלי. וזה לקח, תעמדים למי? מכולם למערכת הביטחון. בזמן אמת, שהתחיל המסע הזה של הכניסה, השינוי הטקטוני באפריקה, שהתחילו להגיע לפה המסתננים, והיה בגץ החזרה חמה, מערכת הביטחון אפילו לא תרחה דרך משרד המשפטים לענות, פשוט ביטלו את הנועל. אחר כך שבאו אנשים... אולי כי אין סיכון ביטחוני. רגע, זהו. באנו ואמרנו, היו אנשים שבאו, לאנשים באמן, לאנשים בשבק, ולאנשים במוסד, ואמרו להם, חברים, זה סיכון ביטחוני, נכנסים פה עשרות אלפי איש, אמרו, זה לא, כי לא היה לזה כפיע, אז זה לא סיכון ביטחוני. עוד פעם אתה מנסה לגרד? אבל זה סיכון ביטחוני! אל קאידה, אני גם אזכיר לך משהו. תעצרו, לא! כי עכשיו, לא! אני רוצה להזכיר לך משהו מפעם שהוא רלוונטי. יש כרגע פסיקה של בג"ץ, שמעולם לא השתנתה, שאסור לפזר. בין גדרה לחדרה. ולכן המבחן האמיתי פה, לפחות אם הבאתם את התוכנית הזאת, תבצעו אותה בנחישות ודורסנות. כן, דורסנות. כי מה שעושים לנו פה זה רודנות וצריך לשבור. הפיזור זה באמת מהלך יפה, כי כשתושבי דרום תל אביב צעקו פיזור לפני בערך 10 שנים, כל ארגוני השמאל אמרו להם גזענים, איך תקבעו למישהו לאן ללכת? עכשיו במאבק הזה הם דרשו פיזור. אז אני רוצה לראות אם לפחות קיבוץ עשה את הלכדה. קיבוץ עשה ארבעה בחורות שיחזירו את האדמה. ארבע בחורות. ובירם קודם. לא ארבע בחורות. ארבעה מסתננים וגרושה ושתי בנות. אה, כן? כן. אה, יפה. זה באמת... גרושה ישראלית אגב. לכבוד שנת השבעים במדינה. תראו, חברים, רק דבר אחד צריך להדאיג אותנו אחר כך. הגבול הימי של מדינת ישראל, נניח בסיני, אין סיכוי שייכנסו מסתננים. כי היום יש דאעש שם. הגבול הימי שלנו קרוב ל-300 קילומטר. זה סכנה. גם משם יכולים להגיע, אבל לא... זה לא מה שמדאיג אותי. מה שמדאיג אותי זה הקרב הבא. לא משנה על מה הוא יהיה. הוא יהיה על בדואים.
פצועים, הוא יהיה על כל דבר אחר. מורלית, אתה באדמה עכשיו קבור, כי הארגונים האזרחיים ניצחו, ובפעם הבאה שייצאו 10,000, לא משנה לאיזה מטרה, הימין לא יאמין שהוא יכול לנצח. הימין בבעיה, כי הימין מ-2002, 2003 מכיר את הסיפור. הימין בבעיה מסיבה אחת, כי הוא לא פועל. אם אנחנו נפעל, אנחנו גם ננצח. מה הרעשים יהיו פה? מה קרה? מה נפלו פה נכר? עד כאן הדיון בהקפות הללו, אנחנו כמובן נעקוב אחרי ההסכם הזה, אם הוא יושר בממשלה.